אני אתחיל. אנחנו בתחילה של עולם השבירה, שזה פרשת השבוע, לזה כתבתי את זה. אבל אנחנו לומדים ישר מה אריזל אומר, ואולי נחזור מאיפה הוא הביא את זה קצת. אנחנו עומדים למדנו, עד עכשיו למדנו את המקום של מה שאריזל קורא לעולם השבירה, כאן למדנו העולם הזה, הסיפור הזה שאריזל למד או דרש מתוך הזוהר, שיש ספירות קודמות לספירות של עולם האצילות, שהוא קורא לזה עולם הניקודים, בגלל שמיורק בחינת נקודות ולא ספירות שלמות. וכן, שזה למדנו בפרשה הקודמת של יעקב אבינו, שראה ניקודים בצון של לבן איכשהו. אז עד עכשיו למדנו את השיבוץ של האריזל, את כל הדרש הזה, לפי איך שאריזל מלמד שכל הספירות האלה, כל הספירות של האצילות, וכולל כל השלבים שקדמו לאצילות, הם יוצאים מאדם קדמון, והוא לימד אותנו איך בדיוק זה יצא מאדם קדמון, מאיזה בחינם באדם קדמון, מאיזה איבר של אדם קדמון זה יוצא, וכל הסיפור הזה, ואת זה סיימנו, למדנו בסיכום שהעולם הניקודים עומד מתחת לטבור של אדם קדמון ועד רגליו, והוא יוצא מהעיניים שלו, ועוד שתי בחינות, כן, שהוא יוצא הוא מקבל איזשהו אור החלק של האור שנולד מאור החדש אחרי הצמצום באדם קדמון ובוקע את הכלים שלו, וזה מתחלק לשלושה סוגי אורות, או שתי סוגי אורות שיוצאים מנקודת הטבור שלו ונקודת היסוד שלו, והרגליים שלו, כן, זה למדנו בפעם הקודמת. ועוד אור שלישי, שזה הכלים, שזה חשוב לענייננו, הכלים של העולם הניקודים, נובעים מזה הניקודים האלה, כשהם יוצאים מהעין דאדם קדמון, הם מסתכלים באוזן חותם פה, ומשם הם לוקחים את הכוח לכלים. ועכשיו שחשבתי על זה, אז זה מסתדר, כי הרי נגיע לזה, אנחנו לומדים את כל הסיפור של העולם השבירה הזה, שהכלים לא היה להם כוח לסבול את האורות, ונשברו, וזה נקרא שבירת הכלים ומיטת המלאכים. אבל הוא לא מלמד אותנו מאיפה הגיעו הכלים, כן? הרי בעולם הקודם, בכל הדרשים הקודמים, למדנו סיפור שלם מאיפה, איך יוצרים כלים מתוך אורות, כן? ויש מהלך שלם איך יוצרים כלים מתוך אורות. בעצם הוא מתכוון להגיד שהמהלך הזה זה גם מה שגורם לעשות הכלים בעולם הניקודים. כלומר, זהו קורה הסתכלות של העין, הסתכלות של הניקודים בעולם העקודים, בעולם האוזן חותם, שהם גם שלבים בעשיית עולם העקודים, כן? בעשיית הכלים, לפי כל הלוגיקה שלמדנו על זה בדרשים הקודמים, והוא אומר את זה בפירוש בשפה הדרש הזה, שככה הוא מתכוון. אז זה סוג של הסבר למה שלא הבנו בפעם הקודמת, מה הכוונה שהניקודים לוקחים כלים, לוקחים כוח לכלים מהעולם העקודים, והכוונה היא ששם יש את כל הפטנט הזה של עשיית כלים, מכל היציאה וחזרה, באופן כללי, והניצוצות שמבטשים זה את זה, כל הסיפורים האלה, ואת זה אנחנו ממשיכים, אנחנו אומרים עכשיו שיש לנו כבר כלים, אז עכשיו הם יורדים עוד יותר למטה, למטה מהטבור של אדם קדמון, ושם יש את הסיפור של עולם הניקודים. אז עכשיו אנחנו כבר יודעים את זה, כבר יודעים מאיפה זה מגיע, אנחנו צריכים ללמוד מה קורה עם הניקודים האלה. אז אני קורא, ותן וער, אופן יציאת אלו העשר ניקודים. אז דה, אז הוא קודם כל אומר שתי הבדלים בין היציאה של עולם הניקודים ליציאה של עולם העקודים. אנחנו למדנו שהעולם העקודים יצא מהפה דאדם קדמון, עולם הניקודים יוצא מהעין דאדם קדמון. אז דה, כי יציאתם הייתה הפך מיציאתם של עולם העקודים, כי שם יצאו ממטה למעלה, כי המלכות שבהם הייתה יוצאת ראשונה, והקטע שבהם יצא באחרונה. כן, אז בעולם העקודים למדנו את הסדר השלם, שהכל יוצא הפוך, כן? כי אנחנו כאילו הסתכלנו שכל העשר ספירות נמצאים בקו ישר בתוך הפה דאדם קדמון, ואז הם יוצאים לאט לאט, אז קודם יוצאת מתגלה המלכות מתוך הפה, ואחרי זה היסוד, ובהמשך, כל המשך, למדנו כל מיני סיפורים על המלך ההפוך הזה, כאילו
הספירה האחרונה יוצאת בראשונה, והכתר שבהם יצא באחרונה, אבל כאן בעולם הנקודים היה להפך, כי נקודת הכתר יצאה תחילה, ואחריו החוכמה, והמלכות האחרונה לכולה. אז עכשיו אנחנו לומדים שזה הפוך, וצריך הרי לשאול איך, אז איך זה מסתדר, כאילו, כן, אם זה יוצא הפוך, נגיד הכתר יוצא ראשון, אז אחרי זה יוצא החוכמה, אז איך החוכמה הגיעה למקומה, כן, זה עובר דרך הכתר, מה הכוונה בזה, ואנחנו נראה. עכשיו הוא מסביר מה הכוונה בזה, כן, איך יכול להיות באמת, כן, מה זה ההסתכלות הזאת של, אנחנו הבנו את הלוגיקה של לצאת ממטה למעלה, כן, כי אנחנו אומרים מה ש, אם אנחנו מסתכלים שהכל יוצא מתוך איזשהו קו אחד שנמצא בפנים, אז מובן מאליו שהתחתון יוצא ראשון, כן, אז יש לנו את סוג ההפך הזה, שהתחתון יש לו איזשהו מעלה על הראשון, כי הוא יצא ראשון, שזה משהו. ועכשיו שאנחנו אומרים שזה עובד הפוך, שהראשון יוצא ראשון, הקטר יצא ראשון, אז מה הכוונה? אז הוא מסביר איך זה יכול לעבוד, והנה, כשיצא תחילת נקודת הקטר, היו כל התשע האחרונות כלולות בו. ואחר כך יצאה החוכמה במקום הראוי לה, והשמונה האחרונות כלולות בה. ואחר כך יצאה הבינה, והזין תחתונות כלולות בה. ואז איתה נקראת עם הבנים, כי הבינה, כן? ואחר כך יצא החסד, ובו כלולים כולם, וכן כולם על דרך זה, עד שיצאת המלכות באחרונה. זה אומר, כשאני אומר שיצאו כסדרם, תחילה הכתר ואחרי זה חוכמה וכו', אני מתכוון בעצם שיצא משהו אחד, שזה כתר. והכתר הזה הוא כולל את כל שאר הספירות. ואז החוכמה יוצאת מתוך הכתר, כן? זה הרי ההבנה הרגילה, כשאנחנו מדברים על סדר של השלות מלמטה למעלה, שכל שלב יוצא מתוך השלב הקודם לו. אז בעצם, במילים אחרות, כן? זה הבדלים מאוד עמוקים למי שמכיר את הסוגיות של הסדר של השלות, שהרמ"ק מדבר עליו גם הרבה קודם לו. שאומר, לפי התפיסה הזאת, אז המעציל, אפשר להגיד, הוא הציל רק משהו אחד, שזה הכתר. ואז הכתר, וזה כולל, כן? זה כולל במובן של בכוח, כן? יש בזה את הפוטנציאל, ככה הוא אומר בפורש. יש בזה את הכוח של כל שאר הספירות, אבל הוא לא יצא, הוא לא יצא ידי פועל. ואז הכתר הוא מציל עוד ספירה, שזה החוכמה, אבל החוכמה כוללת תשע ספירות, ואחר כך החוכמה לבינה, והבינה לחסד וכו'. אז זה הכוונה כשאנחנו אומרים שיש ייצוג כסדרם, כן? צריך להבין באמת עכשיו מה הכוונה כשאנחנו אומרים הפוך, אז הסברנו את הלוגיקה, איך זה עובד. למה? הוא לא אומר למה זה צריך להיות ככה פה, ולמה זה ככה שם. אבל אנחנו, זה הכל סיכומים מאוד, מאוד, מאוד פשוטים של רעיונות שהתחילו הרבה לפניו, כל הסוגי הסתרים האלה. אז בכל מקרה זה הכוונה, ואז הוא באמצע למשל, הוא הכניס פשוט שזה הכוונה שאנחנו אומרים הבינה היא אם הבנים, כי אנחנו מדברים על הבינה, אנחנו תמיד מדברים על המבנה של הספירות, שהבינה היא אם הבנים, כלומר אם לשבע הספירות התחתונות, ואנחנו מדברים על עיבור של הספירות בבינה והולדה, באמת שלפי מה שהוא אומר פה, ולפי כל הלוגיקה פה, זה לא משהו מיוחד באמת כל כך לבינה, כן? זה הרי בדיוק כמו שהבינה היא אם החסד היא גם, החוכמה היא אם הוא אב, או אם לבינה, והכתר הוא אב לכולם וכו', כן? אבל יש הבדלים, וההבדלים הם, למה אנחנו קוראים לבינה אם הבנים, וזה אנחנו לומדים בהמשך הדריש הזה גם, וזה כלל, כללי, חוק כללי בכל הדברים האלה. כי אז הוא משנה את הלוגיקה, כלומר, הוא לא אומר, לפחות בצורה ישירה, באיזושהי צורה, כן? אבל אנחנו לא אומרים הבינה הצילה את החסד, ואז החסד הציל את הגבורה וכו'. אנחנו אומרים, כשאנחנו מגיעים לבינה, אז אנחנו אומרים משהו הרבה יותר פשוט. אנחנו אומרים שהבינה הצילה בצורה ישירה כל השבע ספירות התחתונות, כן? אז כולם הם שלב אחד בשושלת הסיבתית אחרי הבינה. על שיש בסדר, קודם היא הצילה את החסד, ואולי זה לא, אחרי זה נראה שזה לא מדויק עכשיו, אבל ככה זה צריך להיות, וזו הכוונה. שאנחנו אומרים שהבינה היא אם הבנים, וכשאנחנו עוד אוחזים בשלב של הבינה, אז אנחנו אומרים היא אם הבינים, כלומר הבנים הם כביכול מעוברות בתוך הבינה.
אוקיי, אז זה שינוי אחד של עולם הנקודים מעולם העקודים, שהעקודים יצא המלכות בראשונה, והנקודים יצא הכתר בראשונה, והוא כולל את כל שאר הספירות וכן הלאה. עוד היה שינוי אחר. יש עוד שינוי אחד שהיה בעולם הנקודים. כי בעולם העקודים יצאו בתחילה האורות, ואחר כך נטבו ונעשו הכלים שלהם כאן נזכר שם. אז צריך קודם לקרוא מה הוא אומר ולראות מה בעצם ההיגיון. וכאן בעולם הנקודים יצאו תחילה בחינת 10 כלים שלהם, זה למטה מזה, כל אחד בפני עצמו. וכבר נתפעל לאל אופן עשיותם, איך נעשו על ידי הסתכלות אור העין בשלושה אורות אוזן חוטם פה, ואחר כך יצאו האורות על דרך הנזכה, כי בתחילה יצא אור הכתר וכל 9 האורות כלולות פה וכו'. אז הוא אומר משהו כזה, הוא אומר שאנחנו למדנו בסדר, וכל הדברים האלה הם הולכים ביחד, שאנחנו למדנו בסדר של עולם העקודים, שקודם יוצא המלכות ואחרי זה היסוד וכן הלאה, אנחנו גם למדנו שיצא רק אור, כן, בעצם. והתאבות הכלים היא שלב מאוחר ליציאת האור, כן? אנחנו למדנו שבשעת הסתלקות האור נעשו הכלים, או בשעת החזרה השנייה של האור נעשו הכלים, כל הלימודים האלה. אז כלומר, בהסתכלות על העולם העקודים, אז קודם יש אור בלי כלי, קודם יצא האור, כאילו שזה סדר לכל המתאים, ואחרי זה הכלי נוצר בתוך האור, בתוך הסתלקות האור וכו'. בעולם הנקודים הוא מספר את זה בצורה אחרת, הוא מספר שיצא כלי, ואז בתוך הכלי התחלנו להכניס את האור, כן? והכלים האלה הוא לא מספר בעצם את הסדר ההצלה שלהם, הוא כאילו מניח שכבר יש 10 כלים, כן? כבר ישנם, ואז אנחנו מתחילים לספק, כל הסיפור של עולם הנקודים כבר מניח שיש כלים, שיש 10 כלים, ואנחנו מתחילים קודם להכניס את אור הכתר בתוך הכתר, ואחרי זה החוכמה, כפי הסדר שאנחנו אומרים. אז זה ההבדל שני, לפי ההגיון שלו פה, זה ההבדל שני בין עולם הנקודים לעולם העקודים. ההבדל ראשון זה שהעקודים הם מלמטה למעלה, והנקודים הם מלמעלה למטה. ההבדל שני שהנקודים יצא קודם אור ואחר כך לי, העקודים יצאו קודם אור ואחר כך לי, והנקודים יצאו קודם כלים ואחר כך אורות. כן? אז כפי שאמרתי, זה חייב להיות, כפי שהוא אמר פה באמצע, שכבר נתבאר אופן עשייתם, כן? כזה כאילו, אנחנו צריכים להבין שאנחנו צריכים לראות פה שהכלים פה הם כבר הכלים שנעשו איכשהו מתוך העקודים, ואז הנקודים פשוט לוקחים את זה. או שזה אותם כלים, ולפי מה שלמדנו גם בסוף הדרוש של עולם העקודים, אז למדנו באמת שם שהוא אומר שהכלים שנשברו בעולם השבירה, בעולם הנקודים, הם אותו דבר כמו הכלים שהתאבו בעולם העקודים. שדברנו על הסתלקות האור שעושה כלים, והוא אומר שזה אותו דבר, וזה עוד דבר שצריך להתבונן פה. כלומר, זה נראה שהוא פה, הוא מניח שכבר יש כלים, שזה אומר שכבר יצא האור והסתלק איכשהו, אולי זה כבר קרה בעולם העקודים, ונשאר כלים, ויכול להיות שכל המהלך של השבירה, אני לא מסתדר לי. אז צריך להתבונן בדבר השני הזה עוד. אז קודם נמשיך במה שהוא אומר. עכשיו, דה. אז בכל מקרה, כבר יש לנו כלים, ואז אנחנו מתחילים להוציא את האור. וידע, כי כאשר התחילו ונכנסו כולם תוך הכלי של הכתר, זאת אומרת, קודם כל יצא, אז זה היה שלב ראשון של עולם הנקודים. יצא אור הכתר, והכתר כולל את כל 10 האורות, כלומר, כל שאר 9 האורות כלולות בתוך הכתר, ואז היה כוח בכלי ההוא לסבול כולם ולא נשבר. אז הכלי הזה, ומה שאני התחיל להגיד, זה כבר עומד בשלב
במשהו שמקביל לשלב השני של עולם העקודים, כן? בהתפשטות השנייה. אבל צריך לדייק את זה. אז היה כבר כוח, היה כוח בכלי הזה לספול את כולם, והוא מסביר למה. וכן כשיצאו משם 9 אורות תחתונים ונכנסו בכלי החוכמה, אבל אפילו שלכאורה אפשר לשאול, כן? כבר ראינו שאלה מהסוג הזה בעולם העקודים. הרי אפשר לשאול איך יש מקום, איך הכלי של הספירה אחת, של ספירת הקטי, יכול לסבול 10 אורות. אותו דבר, כשנכנס בכלי החוכמה, הכוח בכלי הוא לסבול כולם ולא נשמע, וכן כשיוצאו משם 8 אורות ונכנסו תוך כלי הבינה, היה כוח בכלי הוא לסבול כולם ולא נשמע. אפילו שזה הרבה יותר אורות מכלים, כן? ותם הדבר, ומה ההסבר בזה? לפי שהאורות התחתונים ביותם תוך אבא כלולים בו במוח שבו בכוח ולא בפועל, כנודע, שאתה כבר צריך לדעת. וכן ביותם אחר כך בתוך מאוד אימא, בסוד דיבור, הם בטלים אצלם כדמיון הבנים ביותם עדיין בכוח מוח אביהם או במאים יותם, שאינם נערכים בפני עצמם ובטלים הם לנגדם, ולכן לא נשברו הכלים לשלושה ראשונות. הוא כבר מקדים את המאוחר, הוא הרי אומר אחרי זה, שלמה נשברו אנחנו לומדים בצורה כללית אחרי זה, נדייק את זה שיש כן איזושהי שפירה גם בשלושה ראשונות, אבל זה באשמת הזין תחתונות. ואנחנו לומדים שהשבירה הייתה רק בשבע התחתונות ולא בשלושה הראשונות. ופה נותן איזה סוג של הסבר מסוים. אנחנו כבר ראינו מקודם הסבר אחד, כן? שזה בגלל שהם לקחו מאור האוזן ואלה לקחו מאור הפה בלבד וכו'. אז צריך לראות את זה נובע מתוך זה. אבל ההסבר שלו עכשיו הוא ש... כאשר אנחנו אומרים ש... אז בשלו עכשיו הוא שהוא מספר את הסיפור של השבירה אחרי זה, הוא מספר את הבעיה, למה נשבר כלי החסד? כי בגלל ששבע אורות נכנסו תוך כלי אחד, בגלל הסדר ההצלה פה, כן? אנחנו אומרים שכל שבע האורות, הם כולם יוצאים זה אחר זה, כן? אז מתוך זה מתחייב ש... מה הכוונה בזה היא, כפי שראינו, שהכל ספירה יותר עליונה כוללת את הספירות, כל הספירות, כוחות, כל הספירות, כל האורות של הספירות התחתונות יותר. אז ואנחנו הכנסנו עוד זה שכבר יש איזשהו כלי, אבל הכלי הזה הוא לא כלי של, כן, אז זה משהו שצריך לראות, הכלי הזה הוא לא כולל את כל הכלים התחתונים, כן, הכלי הוא כלי אחד, ואין כוח בכלי אחד לסבול שבע אורות, ובגלל זה נשבר כלי החסד וכלי הגבורה עם 6 אורות וכו'. אחרי זה נשאל לו שאלה עם כלי המלכות, כן, איך כלי המלכות נשברה אם יש רק אור אחד, כן, זה... אבל ההיגיון הזה עובד, יש לו שאלה הזאת, יש לו גם תשובה לזה בהמשך. אבל זה, ואז הוא אומר, אז ההיגיון הזה נכון רק בשביל השבע הספירות התחתונות, שהם, מה הכוונה? כי הם לא בטלים, הם לא באמת, זה מה שאני מגיע להגיד, הם לא באמת כלולים אחד בשני, כי זה חוזר למה שאמרתי, שאנחנו אומרים שהבינה היא הם הבנים, במובן מסוים לכל... אפילו שהוא אומר שזה יוצא בסדר הזה, כן? אז זה הסתירה. אבל אפילו שאנחנו אומרים שכל ספירה נובעת מהספירה התחתונה שעליה, זה לא בדיוק נכון. כלומר, זה לא נכון באותו מובן לשבעת הספירות התחתונות, כמו שזה נכון לשלושת הראשונות, או להתקללות של כולם בתוך השלושה הראשונים. כי השלושה הראשונות הם נקראים אבות, או נקראים אבא ואמא וכתר שזה... כמו סבא, כן? אז לא קורא לו כתר סבא. השורש של כולם. וכשאנחנו, והוא אומר שזה נקרא שהבנים שלך, כמו שכאשר הבנים הם במוח האב עדיין, כלומר הוא, אפשר לחשוב על זה בצורה פיזית או בצורה של פוטנציאל בלבד, שזה אותו דבר היה אצלם. הם לא מפריעים לאב, כן? הם לא עושים אותו, כי הם לא באמת נמצאים שם, הם נמצאים שם רק בכוח, לא רק בפוטנציאל. ואותו דבר, כשבנים נמצאים במאיים של אמא, הם לא הורסים אותה, כן? בדרך כלל, כן? כי היא בנויה בשביל זה. אבל הוא כאילו מסתכל על זה כי הוא בעל ירח אמו. כי הבנים בטלים, אם היו בנים גדולים, אז בוודאי לא היה מקום, אבל הבנים כאשר הם בתוך אמא, הם לא בנים גדולים, הם בנים כפי שהם יכולים להיות בתוך המאיים של אמא. אז הם לא יצאו, הם לא נחשבים בפני עצמם, אז אפשר להגיד הם בטלים בתוך האמא, זה לא כל כך בטלים, הם פשוט עוד לא התקיימו, כן? עוד לא נוצרו.
בקיום עצמאי. אז בגלל זה, אפילו שאני מכניס שבעה בנים לתוך המיעיים שלי, מה זה לא נשבע. מה שאין כן, זה משהו צריך לסיים, מה שאין כן, כשאנחנו מגיעים לשבעת הספירות התחתונות, אז אני לא אומר שהגבורה בטלה לגבי החסד, אפילו שהגבורה הוא בתוך החסד עכשיו, היא לא בטלה אצלו, כי אם באמת שבעת הבנים הם כולם נחשבים בנים, הם כולם בערך אחד, אז באמת צריך לשאול, לא מה כולם נכנסו לתוך כלי אחד. כן, זו השאלה שנשארת לי כרגע. אבל אם הם כולם נכנסים לתוך כלי אחד, אז הם לא יכלו להתקיים שם, אז בגלל זה נשבר הכלי, כי זה שבעה אורות בתוך כלי אחד, וזה מידה הרבה מקום, כן? מידה הרבה אור בשביל כלי אחד. וזו הסיבה של השבירה בזין תחתונות, ולא בשלושה ראשונים, כן? בתוך הלוגיקה הזאת שאנחנו לומדים של איך סדר ההצלה פה, סדר ההשתלשלות פה. ועכשיו, ומסיים, וכן, ולכן נדע, כן? ודע, עכשיו צריך לזכור עוד דבר, שזה הקדמה למה שנלמד אחרי זה. תדע, כי ביות השבע הבנים בתוך הכלי דימה, היו שם בבחינת מים נוקבין, מורים זיווג עליון דאבא ואמא. אז זה עוד דבר שאנחנו למדים, שהוא צריך להבין בדיוק את ההיגיון שלו בצורה יותר טובה. אבל אנחנו למדים, וכבר ראינו את זה בדרוש העקודים, כן? וזה הכל הנחות שאנחנו באמת, עוד פעם הוא מקדים את המאוחר, כלומר, הוא אף פעם לא הסביר לנו מה זה, מה הם נוקבים, ואיך הם עובדים, מה הכוונה בזה, אבל הוא מניח שאתה כבר מכיר את הכלל הזה. שמה הם נוקבים זה מה שנקרא התעוררות. הגדרה שלו זה ההתעוררות שהנוקבה נותנת לזכר תמיד, בשביל לעורר את הזיווג. כי יש לנו כלל, שזיווג לא מתעוררת אלא בתשוקת התחתון, אלא בתשוקת הנוקבה, והתשוקה אצל האריזל היא לא בקשה, כן? היא לא משהו ריק, היא, משהו, היא צריכה להביא משהו, היא צריכה להיות משהו, כן? אין אצלו שום דבר מופשט במובן מסוים, זה משהו. והמשהו הזה הוא תמיד, משהו, הוא תמיד בנים, כן? כאילו האריזל בדרך כלל אומר שהבנים הקודמים של האם, הם מעוררים את הייחוד של האם עם האב, הם המים נוקבים של האמא, שהיא נותנת לאבא, שהיא לא בדיוק נותנת, אבל היא מעוררת בזה את הזיווג של האבא. ואין הכוונה ממש הבנים שכבר נולדו, אבל פה, וזה צריך לראות בדרך כלל, אבל פה הוא אומר, אבל בכל מקרה, בתוך המעיים, בתוך היסוד, בתוך הרחם של האמא, תמיד צריך להיות מים נוקבים שמעוררים את הזיווג של הזכר שלו, של האבא. אחרי שהם נולדים, אז הבנים מביאים את זה בסדר שלהם, והוא אומר, בזמן הזה, כשאנחנו אומרים שהבנים הם עדיין בכוח, אז הכוח הזה, העיבור הזה, זה מה שאנחנו קוראים המים נוקבים, וזה חשוב בשביל מה שנראה אחרי זה, שהיה בזמן הזה זיווג של אבא ואמא וכו'. והנה, אבל בכל מקרה, אז אנחנו כאילו עברנו את השלב, כן, אנחנו אמרנו, הכנסנו את כל הערות לתוך כלי הכתר, והכתר הכיל אותם, הכנסנו את כל הערות לתוך כלי חוכמה, והחוכמה הכילה אותם, וזה מה שאנחנו קוראים לזה אבא, כן? בגלל זה הוא נקרא, כאילו זה הכוונה שהוא אבא, שכולם נמצאים בתוכו. הכנסנו את כולם לתוך אמא, ואז אפשר להגיד הם בעיבור אצלה. ואחרי זה הם יצאו מתוך האמא. הנה, כאשר יצאו משם שבע הנקודות התחתונות, נקראים בנים, כנזכר, אז עליהם נאמר, ומלולה יולדת השבעה, כן? זה פסוק של חנה, כן? הילדת התשובה המלולה, כלומר, שהאיזל מפרש את זה לפי הסוד, שהילדת הבינה, שהיא הולידה את שבעת הילדים, הם כולם מתו, וכל הכלים שלהם נשברו, והם הם סוד השבעה מלאכים, אשר מלכו בארץ אדום, אשר הנזכרים בראש הדרת נשוא. אז פה הוא מתחיל לספר לנו מאיפה הוא הביא את כל הסוד הזה, והוא באמת יש לו במקומות אחרים, יש הרבה יותר, זה אחד הדברים שאריזל מאוד הראה לנו מאיפה הוא הביא את זה מהזוהר ומהפסוקים, ויש הרבה דרושים בשאר מאמרי רשב"י ובשאר הפסוקים, מאוד מקומות שמסבירים את, אפשר לעקוב אחרי השתלשלות הדרוש הזה, פה זה סוג של סיכום, של סיכום כללי, אבל אנחנו לומדים בתחילת ההדרה, ולא רק בתחילה, גם באמצע. אולי אני אראה את זה שנייה, רציתי להעלות את זה.
צריך להסתכל פה. If it's stuck, I'm not going to do it. כן, אתם רואים פה. העדרה רבה בתחילה, העדרה רבה היא באופן כללי, כן, הסופה של הרשב"י והתלמידים שלו, ללמד את הסודות, ובאופן כללי עובר אחרי סדר של השאלות בצורה של קומת אדם, ואולי שלושה בני אדם לפחות. הוא מתחיל ממה שקורה עתיקה, שזה הכתר, או מה שהוא קורא ריחמפין או עתיק יומין, שהאריז"ל מחלק ביניהם וכולי, אבל זה באופן כללי. אחרי זה יש לו דרושים של אבא ואמא, הוא מדלג, ואחרי זה יש לו דרושים של מה שהוא קורא זרנפין, והשכינה, הנקבה דזרנפין, ואת כולם הוא מספר בתוך, בתור פרצוף אדם ובדמות אדם, וזה, אז, אבל פחות יותר זה מאוד מסודר, כן, הדרה זה חטיבה של הזו שהוא מאוד מסודר, שהאריז"ל בנה כמעט את כל ה... אולי רק, לא כמעט, אלא את כל הסיפור שלו, את כל התורה שלו, הוא בנה על העדרה. וזה ממש ההתחלה. ההתחלה של העדרה רבה, הוא כתוב, תנא רזין דרזין. כתוב פתח רבי שמעון ברזה דרזין, הזדעזע עטרה וחברין התחלחלו. זה מעמד מפעים. וגלי ברזה ופתח ואמר, והוא התחיל, זה ההתחלה, כן, עד עכשיו, זה ממש התחלת העדרה, כי עד עכשיו זה סוג של הקדמות, הוא מדבר על הסודות, ולמה צריך להסתיר אותם, ולמה צריך להביא את העדרה הזאת, ופה זה ההתחלה, זה ההתחלה של עיקר העצם הדריש של העדרה, והוא פותח מהפסוק הזה של פרשת וישלח, ואלה המלאכים אשר מלכו בארץ אדום, לפני מלוך מלך לבני ישראל. ואז הוא ממשיך עם כל מיני... מילים יפות, זקין אתון צדיקין, צדיקאיה דתגלי לכון, רזין דאורייתא, לא התגלי לקדישי עליונין, אף אחד לא מכיר את הסודות האלה, אולי, אני לא יודע מה זה קדישי עליונין, אולי אפילו מלאכים לא מכירים את הסודות האלה, מה נשגח בהי, מה נזכה בהי, והוא סעדותה על ממנותה דקולה, שם עדות על, אני לא יודע מה זה ממנותה דקולה, יכול להיות שהכוונה לאין סוף, והוא מתפלל צלותה, ברעבה יהד לא יתחשב לחובה לגלעדה, אבל צריך להתפלל שזה לא יהיה איסור, שלא יהיה חטא לגלות את זה. ואז הוא מתחיל, מה יאמרו חבריי? מה אתם אומרים, החברים? הוא מציין, כנראה שהם כבר דיברו על הפסוק הזה כמה פעמים. די קרא קשיא, זה פסוק מאוד קשה. לא יאכלים בני נשה למנדה ולשמודה ולמרחש בדעתי בהם. זה פסוק מאוד קשה, והקושי בפסוק הזה, הוא, אני חושב שהקושי העיקרי בפסוק הזה, זה בשביל מה זה מעניין, כן? אלה שהם חוזרים למה שאני תמיד חושב כמקורות טובים לפסוקים הבעייתיים בתורה, בכל השיחות התיאולוגיות בימי הביניים, אז במאורי נבוכים פרק נון, בחלק שלישי, יש פרק מפורסם שמדבר על סיפורי התורה, למה נכתבו, ואחד הפרקים הקשים זה הפסוק הזה, הפרק הזה, כן, סיפורי אבות זה אפשר עוד להבין, אבל סיפורי מלכי עשיו, זה, והרמב"ם יש לו תיאוריה למה זה נזכר, אבל בכל מקרה זה פסוק קשה, שכולם מכירים את זה שזה קשה, ואף אחד לא יודע למה זה נכתב, כן, יש עוד קושיות של יותר ביקורתיות, שזה, אחרים שאלו, כן, שמתי היו המלכים האלה וכו', אבל, אני חושב שהוא בעיקר מתקשה בזה, של לא יאכלים בני נשה למנדה. כאילו יש משהו שאנחנו לא יודעים מה המשמעות של זה, ובגלל שאנחנו לא יודעים מה המשמעות של זה, חייב להיות שיש בזה משמעות מאוד נסתרת, שאנחנו לא יכולים, כאילו בגלל שזה סוד, אולי זה הכוונה, בגלל שזה סוד כזה גדול, אז זה גם לא, כאילו בגלל שזה קשה, כן? גם במערכת הסודות, זה חלק קשה, כן? זה מה שהולך פה, כן? אנחנו אומרים, יש סודות גלויים, כן? אנחנו יכולים לדבר על סודות גלויים, כמו ה-10 ספירות דאצילות, שלפי הזוהר, זה סודות פשוטים, זה כולם מכירים, כן? ואת זה מדבר את התורה בצורה יחסית גלויה, כן? מספרת על ששת ימי בראשית, מספרת על התורה, על עשרת הדברות, כל מיני דברים האלה, כל התורה כולה היא שמותיו של הקדוש ברוך הוא, היא ביאור ה-10 ספירות, וכולם מבינים, אף אחד לא מקשה על שאר התורה,
למה היא כתובה, כן? למה היא הששת מבראשית, כן? רש"י שואל. אבל בדרך כלל אנשים לא מתקשים בזה, כי זה חשוב, זה... בתרגום לשפת הזוהר, זה הספירות של התיקון, זה ספירות, זה חלקים ברורים, כן? ופתאום יש חלקים בתורה שהם, קודם כל הם מדברים כאילו על דברים לא מעניינים, על דברים, אפשר להגיד על, על הצד, של, הצד המשפחתי של, של, של יצחק שלא הצליח, כן? שהוא, שהוא לא אנחנו לפחות. אז, אז כאילו זה לא... ו... וזה לא מעניין, ו, ולמה זה נכתב? אז אצל הזוהר זה, זה מראה לו שזה משהו קודם, או משהו יותר נסתר מהספירות האצילות, כן? כי זה יותר קשה, ויותר קשה תמיד זה יותר נסתר, ויותר נסתר זה תמיד יותר קודם במובן מסוים, ואולי לא רואה להגיד יותר גבוה, אבל זה, זה קודם, ואת זה הוא קורא בפסוק, כן? הוא הרי כתוב בפסוק לפני מלוך מלך, לפני ישראל, כן? הרי זה פסוק של, של בכורה של עשיו, כן? זה, זה הסביר לבחורה של עשיו, כן? לעשיו היו שמונה דורות של מלאכים לפני שבני ישראל חשבו על לעשות מלך, שלא משנה מי המלך הזה, כן? אבל מי שזה לא היה, אז עשיו הוא האח הגדול. אז זה, אז זה משהו שבני אדם לא יכולים להבין. והוא אומר ככה, וזו התשובה שלו. תנה, הוא כאילו מצטט, או שממש מצטט, יכול להיות שבספר הצניעות הוא מצטט משהו דומה לזה. עתיקה דעתיקין, תמירה דתמירין, אף אחד לא יודע מה הפירוש של עתיקה דעתיקין, אבל בערך כלל הוא מתכוון תמיד לספירות מדרגות קודמות, כן? אפשר להגיד לאור אין סוף, שהוא הכי נסתר. עד לא זמין ותיקונוי ויתורי, תראה עד שהוא לא הזמין את התיקונים שלו, תיקונים זה, מה שאנחנו קוראים תיקון, הוא בדרך כלל מתכוון בגדים, עד שהוא לא התלבש והתעטר באתרות וסוגי בגדים. שירותה וסיומה לא, אבל לא היה התחלה וסוף, כן? וזה הוא קורא לזה אין סוף, כן? אין סוף, אין הכוונה שיש התחלה ואין סוף, כן? הכוונה היא שאין לימט, כן? אין, זה סתם, יש טוב, זה קשור לכוונה אחרת, אבל יש כל מיני מקובלים מאוחרים ששואלים מה, למה אנחנו קוראים לזה אין סוף ולא אין התחלה, אבל הם פשוט לא יודעים את התרגום של המילה. אין סוף זה אינפינט, אינפינט זה לא אינפינט בכיוון אחד, כן? זה, הכוונה היא בלתי סופי. אז הוא מבעבה מהגליף ומשאר בי, הוא היה חוקק ומשאר במשהו, בי במשהו, כן? אני רוצה להתרגם את זה כנראה על אדם קדמון. ופריס כמי חד פרסה, אז הוא פרס בפניו מחיצה אחת, פרוכת אחת, ובא גליף ושיער מלכין, ובאותו פרוכת, באותה פרסה, מחיצה, הפסקה, הוא חקק ושיער, השיעור הוא סוג של ביטוי שמתכוון למחשבה שקודמת לעשייה, כן? סוג של להתעסק בפוטנציאל. והוא שיער מלאכים. כן, מלאכים הוא באופן כללי תמיד ביטוי של הזוהר לספירות, כן? הרי יש את הביטוי המפורסם של ספר הבהיר, זה עשרה מלאכים, כן? עשרה מלאכים הם איזה ספירות. וכמובן אצל אריזל זה אולי מתכוון יותר במפורט לספירת המלכות, אבל שמבטאת את כל הספירות וכו', אבל זה מלאכים. אבל, אז הוא מספר ככה, אם אנחנו מסתכלים על אינסוף, זה פחות או יותר איך שאריזל אולי מפרש את זה, וגם פחות או יותר מה שכתוב. האינסוף לא מובן ולא מובה ולא מפורש, עד שהוא התחיל לעשות איזה משהו שהוא לא אינסוף, אז הוא פורס מחיצה לפני אינסוף, כן? זה סוג של תיאור של צמצום אצל אריזל, כן? ועכשיו אנחנו כבר עוזרים בצמצום שני לפי אריזל, כן? לצמצום של האדם קדמון. אבל זה תמיד אותו דבר, והוא כאילו מפסיק בעד האינסוף, והוא מתחיל לעשות מלאכים, אבל בתיקונו לא התקיימו. התיקונים הראשונים שהוא עשה לא התקיימו. הדאוד הכתיב, ואלה המלאכים אשר מלכו בארץ אדום לפני מלוך מלך לבני ישראל. אז הוא אומר, מלכה קדמאה, לבני ישראל קדמאה. אני חושב שהתרגום של המילים האלה, אני הסתכלתי בזה ולא ראיתי, אבל כנראה שהתרגום זה, שהוא מפרש מלך לבני ישראל, שלא תפרש את זה על בני ישראל של עולם התחתון, כן? בוא נסתכל איך הוא, איזה דף אנחנו. כפחוף חס.
לא בטוח. בכל מקרה, יש משהו קודם לבני ישראל, שאפשר להגיד גם בני ישראל הוא בני ישראל קדמאה, כן? כלומר, אולי ספירת התפארת הוא נקרא בני ישראל או זעיר אנפין וכו'. וכולו דגליפו שנחקקו ולא התקיימו, בשמם נתקראו, הם נקראים בשמות, כן? אנחנו, הרי התורה הולכת וסופרת את שמות המלאכים האלה, יש להם שמות, אז כאילו אנחנו יודעים משהו, כן? אנחנו יודעים משהו על כל המדרגות שקדמו לבני ישראל, ולא התקיימו, אבל הם לא התקיימו, וזה התרגום, הוא מפרש את זה אחרי זה בעצמו הזוהר, שהרי כתוב על כולם וימות, כן? חוץ מהאחרון, שזה הזוהר מפרש כבר על התיקון. אבל כל וימת, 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 הכוונה היא שהמלאכים הראשונים לא התקיימו, עד אנחנו ועצנלו, אז הוא הסתיר אותם, אז כאילו שם אותם בצד, ולבטר זמנה, אחרי זה הוא הסתלק, הוא מסתלקל, בה הוא פרסה ותקן בתיקונוי, אז אחרי זה הוא התעלם יותר בפרסה הזאת, ונתקן, ואז היה משהו שהתקיים, כן? וזה גם כמובן פירוש על על המאמר של המדרש שמדבר על בורא עולמות ומחריבן, ואת זה הם מפרשים, שזה זה רק לפרש למה זה חלק מאוד נעלם, כי יש את המשל הזה של המדרש, הם בטח מביאים את זה, אני צריך להסתכל מי, שכתוב למה אסור לדרוש במעשה בראשית, כי משל למלך שעשה את הפלטין שלו על ההשפעה, ועבר שם בני אדם, ואומר, המקום של ארמון המלך הוא באשפה, אשפה ישנה, כן? הפכו את האשפה לארמון. זה לא הכבוד של המלך להזכיר שמו על האשפה. וככה הם מפרשים שהספירות שאנחנו מכירים שהם שמו של המלך, או הפלטין של המלך, הם נבנו על ספירות קודמות שלא הצליחו, כן? אני לפעמים אומר שאפילו אלוהים לא הצליח בפעם הראשונה. בכל מקרה, זה הסיפור של המלאכים, ובגלל זה התורה מספרת את זה, והזוהר עוד שלושה פעמים, עוד פעמיים בעדרה הרבה, הוא הולך ומפרט יותר על העניינים של המלאכים האלה, ואריזל דייק מזה כל מיני דיוקים של לפרש, אנחנו חוזרים ל... אז נראה כאילו שבירת הכלים זה לא משהו של בחירה. זה יותר ככה המערכת בנויה. זה, אצל אריזל, מה הכוונה בחירה? זה לא שהמלאכים חטאו. אנא אמלוך, כן? זה שמדברים על שבירת הכלים. כן, לא, זה... מה שמדברים זה כבר פירוש מוסרי, כן? יש משהו מאוד, מאוד מוזר שהקבלה זכתה גם לפירוש מוסרי. כן, כמו שבפעם היו מדברים על שלושה שלבים בפירוש התורה, כן? מה שאנחנו מוכנים פרדס, כן? יש, אבל בקטגוריזציה הנוצרית זה הולך, יש פירוש היסטורי, כן? מה היה? היה אברהם אבינו? יש פירוש מוסרי, שמאברהם אבינו אנחנו לומדים להתנהג בחסד וכו', ויש, שזה בדרך כלל המוסר של המדרש שהולך בכיוון הזה, ואצל יהודים יש גם פירוש הלכתי, כן? שזה סוג של פירוש מוסרי. ויש את פירוש מיסטי, או פירוש סודי, שמפרש את התורה על העולמות העליונים, כלומר על אלוהים, על תיאולוגיה, על אצל הנוצרים זה יהיה, על כל מיני דברים שלהם, ואצלנו, אצל המקובלים, על ההשתלשלות של האצילות, על הסדר השתלשלות של העולמות, כן? וזה מאוד מובחן מהפירוש המוסרי, כן? ואז הגיעו אנשים האחרים, אני לא יודע מי התחיל את זה, והם אמרו שאפשר לפרש גם את הקבלה בפירוש מוסרי, ויש גם מפרשים מפרשות היסטורי, כן, שזה היסטוריונים של הכל. שלא מעניין אותם מה הכוונה, אלא שמישהו אמר את זה. אבל זה משהו באמת, כן, זה אני חושב, אני לאחרונה חושב על זה בצורה יותר ויותר מוזרה. כל הפואנטה של הקבלה הייתה שהסוד של התורה הוא לא המוסר, הוא לא שאנחנו צריכים להתנהג יפה. זה יחסית פשוט, על זה המקובלים אומרים, בסדר, ספרי מוסר, חסי ספרי מוסר טובים, יש ספרי מוסר טובים גם של גויים, זה לא כזה חידוש, כן? אם אתה מדבר על מצוות, אז אולי משהו, אבל מוסר כזה כללי, זה לא כל כך מעניין בכלל. כלומר, זה מאוד מעניין, זה מאוד חשוב, כן? לא מעניין. אבל זה רק הכנה, כן? אצל הרמב״ם גם
מוסריות, כל המוסריות זה רק הכנה להשגת המושכלות, כן? כל המוסריות היא או לאפשר את הבן אדם עצמו, שלא יהיה לו נגיעות ודברים שלא מאפשרים לך לחשוב בצורה נכונה, או של תיקון החברה, שלא יהיו כולם גזלנים, שלא מאפשרים לך ללמוד בשקט. אבל זה צורת אדם. מה? טוב, יגידו גם שזה צורת אדם, לא יודעת עם הרמב״ם, אבל צורת אדם זה עם מידות, כן? כן, כן, אז, אבל אצל הרמב״ם ואצל המקובלים גם, המוסר הוא הכנה, כן? יש בוודאי שחוקים על זה, אבל זה הכנה, אדם צריך להיות בעל מידות, כן? אפשר להגיד שגם זה מצווה, לדמות לעליון, כן? כל הדבר הזה, אבל זה רק פירוש מוסרי של זה, אצלם זה הכל הכנה, אצל הרמב״ם בוודאי זה הכנה להשגת האל, כן? אז קורה משהו מעניין, צריך להתבונן בזה, כן? יש בזה כל מיני דברים עמוקים, אבל בכל מקרה, המקובלים בוודאי מבחינים את עצמם בצורה מאוד ברורה מהפירוש המוסרי לתורה. הם לא מכחישים את זה, זה ממש חשוב, יש הרמק שכתב ספר שלם של איך לדמות, כן? שבמידות טובות צריך לדמות לאצילות, כן? אבל גם הספר תומר דבורה, בעצם הכיוון שלו הוא הפוך. הכיוון שלו הוא, כאשר אתה מתנהג במידות טובות, לא מספיק להיות בעל מידות טובות. צריך להיות בעל מידות טובות שמתכוון בזה לאצילות. כלומר, יש סוד בהתנהגות מוסרית. לא שהסוד של הסוד הוא התנהגות מוסרית. הסוד של התנהגות מוסרית הוא הסוד. כן? אוקיי. ודאי שספרי חסידות, דווקא הם כנראה אלה שהתחילו את הכיוון הזה של לפרש את הקבלה בצורה מוסרית, ודיברו על ענה המלוך וכו'. אבל ודאי הפירוש הראשוני של זה, אני לא אומר שזה פירוש לא טוב, כי יש בזה איזשהו עומק שאפשר להיכנס אליו, בגלל הבעיות האפיסטמולוגיות, כן? בגלל שבני אדם, אני לא יודע, צריך להתפנם בזה, אבל זה ודאי שאצל אריזל, כשהוא מדבר על שבירת הכלים, הוא מדבר על, הוא קודם כל, יש שאלה אם הוא מדבר על משהו בכלל לכתחילה או בדיעבד, כן? כלומר, אצל הזוהר, כשאנחנו קוראים את הזוהר, זה לא בדיוק משהו שהיה אפשר להיות בלי זה, כן? כן, זה נראה דטרמיניסטי וזה חלק מהתהליך. כן, כלומר זה חלק אולי רע מהתהליך, יכול להיות שהרע נובע מזה. כלומר, מה שאנחנו ממש מכנים רע נובע מזה, אבל לא יהיה אפשר לעשות את זה אחרת. כן, זה קצת כמו התיאוריות של טוב, אז אריזה לא עושה תיאולוגיה, אבל זה כמו כל התיאוריות, כמו התיאוריה שרמב"ם מביאה על הרע, כן? שרמב"ם אומר שרע זה הכרחי בגלל שהעולם הוא לא מושלם, בגלל שזה חומרי, והחומר מחייב שיהיה רע, כן? יש איזושהי תיאוריה אפלטונית כזאת. כן, גם הצמצום עצמו זה כאילו נותן מקום לרע, כן. בעצם. כן, אז אצל אריזה זה לא נותן מקום לרע, זה נותן מקום לבריאה, לכלים, כלומר, גם לכלים של האצילות, כן? זה הרי הוא בעיקר מתעניין בכלים של האצילות, לא בכלים של העולם הזה, אבל זה נותן מקום, אפשרות שיהיו כלים, מלמחרות שיהיו שמות של הוויה, כן? שהשמות הם הכלים, האותיות של התורה. ואי אפשר לעשות את זה בלי לעשות צמצום, כן? אפשר לשאול את השאלות של כל יכול, האם אלוהים לא יכול לעשות את זה? התשובה היא, כן, הם לפחות עובדים עם מהלך שמניח שהוא לא יכול לעשות את זה, כן? והוא, כן, ובהכרח, ובפעם הראשונה, כן, אז האמת שזה הפוך, אצל אריזל המוסריות מתחילה אחרי זה, ופה אריזל כן מכניס, לפחות כתוצאה של זה, כן, בני אדם צריכים לתקן את השבירה, זה כבר המקום שנכנס מעשה בני אדם, אבל באמת שגם מעשה בני אדם, הפירוש שלו הוא תמיד מיסטי ולא מוסרי, כן, זה לא ש... הרי זה כל הרעיון שלו זה ש... אנחנו צריכים להגיע לזה בעניין של התיקון. כל הרעיון שלו זה שהעבודה שלנו הוא לתקן את השבירה הזאת, ולא ש... כן, זה לא עוד צורה להגיד שאתה צריך להיות בן אדם טוב, זה מה שאני רוצה להגיע. זה יהיה מאוד משעמם עם כל הסיפור הזה, הוא עוד צורה להגיד שאתה צריך להיות בן אדם טוב, או אפשר להגיד אפילו לדייק כיצד להיות בן אדם טוב, זה לא דברים מעניינים בעיני המקובלים. זה הכל הפוך, להסביר איך להיות בן אדם טוב הוא אולי לתקן את הספירות, כן? או ש... כן, אבל זה עוד, זה אולי קצת לא בדיוק מה ששאלת. זה ברור שזה לא סוג של בחירה, לא בחירה, אנחנו בכלל, אם יש בחירה, הוא מתחיל בעולם הבריאה או משהו, אנחנו עוד בהרבה לימות לפני שיש אפשרות של בחירה, לפחות במובן שאנחנו מדברים עליה. זה בעיה של,
כן, זה... אפשר לקרוא לזה, כמו שאנחנו אמרנו, כמו השלב הראשון של הבריאה. כן, קלריזה זה לא שלב ראשון, זה כבר שלב 30, כן, אבל... השלב הקודם לאצילות שאנחנו מכירים, הוא ה... הוא העולם הזה. כן. כן, זה בסדר. אני חושב שקצת... כן, בסדר גמור. קצת מן העניין קצת. אוקיי, אז עכשיו בואו נלמד קצת. אז בכל מקרה, אז אנחנו... אז זה הכל נעמד על המדרש, על הסוד, כן? של הפרשה הזאת, של המלאכים שהלכו בארץ אדום לפני, כן? כלומר, לפני. לפני זה אולי גם בצורה זמנית, אבל גם בצורה סיבתית, כן? הבני ישראל נולדו מתוך איכשהו... אחרי הסיפור הזה של המלאכים שמתו. ועכשיו יש לנו, צריך להסתכל בחומש, אבל יש שבעה מלאכים, כן? אני רוצה להסתכל בזה שנייה, בוא נביא איזשהו פסוק. ונראה איך הוא... אז זה הדורש חלק מהם, ואריזל ממש השלים את הדרש. באמת שפה הוא לא ממש את כולם השלים, אבל... אני פשוט אסתכל בשביל שנראה. כן, בואו נסתכל. אז יש מלאכים שמלאכו בארץ אדום, ויש שמונה מלאכים, כן? קודם כל היה אחד שנקרא בלע בן באור, והאריזל יש לו דיוקים על כל פרט, כן? כי נחלה, דבר ראשון, יש חלקם שכתוב השם של האבא שלהם, וגם השם של העיר שלהם, כן? הוא היה מדין הווה. ואז הוא מת. וימד בלע, בלה, וימלוך תחתיו יובב בן זרח מבצרה, זה שני, כן? ויש לו גם עיר, אבל אין לו אבא. כן, יש לו אבא, שנייה. כן, לא כתוב שם עירו, הוא מבצרה. ואז הוא מת, וימלוך שלישי, חושה מארץ התימני הזה, אין לו עיר, יש לו ארץ, כן? זה מעניין. וגם אין לו אבא. אנחנו לא יודעים מי האבא שלו. כן, אז זה שלישי. ועכשיו מת השלישי, וימלוך רביעי, הדד בן בדד, ויש לו גם סיפור שלם, כן? הוא הכה את מדיין בשדה מואב, ויש לו עיר שנקרא אבית, שזה מעניין. כן, על פי פשט זה הכל בגלל דברים שהיו ידועים, אז מסביר לך מי זה היה, אבל אצלו זה הכל חייב להיות לפי הסוד. עוד הרביעי מת, וימלוך תחתיו חמישי, סמלה ממסריקה. כן, וגם אינו אבא. ואז החמישי מת, וימלוך תחתיו שאול מרחובות הנהר, זה שישי. וגם אינו אבא. ואז הוא מת, וימלוך תחתיו בעל חנן בן אחבור. כן, אנחנו גם לא יודעים מאיפה הוא. והמת, וימלוך תחתיו הדר, והזה יש לו את התיאור הכי ארוך של המשפחולוגיה שלו, יש לו עיר, פה הוא, ויש לו אישה מתאבל בת מטרד, בת מזהב. כן, אז עד כאן השמונה מלאכים. וזה הפרשה הקצרה הזאת, כל אריזה למד את כל העניין של עולם השבירה. יש מדרש בזוהר שאומר, שכחתי מישהו שהוא לימד 300 הלכות בפסוק, ושם אשתו מתאבל. כן. אוקיי, אז בוא נתחיל, אנחנו נלמד אליי אחד או שתיים, ואחרי זה צריך לחזור לראות את המבנה השלם. אבל אנחנו קצת נכנסנו לדרש של זה. וזה מספרם. אז קודם כל, מה המספר של שבעת המלאכים? כן, יש שמונה מלאכים, אבל השמיני, הזוהר מדייק, שלא כתוב על השמיני שהוא מת, כן? וימלוך תחתיו הדר, ו... לא יודע, לא מת, הוא חי לנצח. הוא לא חי לנצח, באמת שבספר דברי הימים כתוב שהוא מת כאן. אבל הזוהר דורש את זה, על זה שלא כתוב שהוא מת, וגם יש לו שם יפה, הדר, שזה נשמע כמו יופי, ויש לו אישה, וזה אחד הדרשים שכבר ראינו של הזוהר, שהבעיה, אחת הבעיות של המלאכים האלה, זה שלא יהיה להם אישה. שזה שפה של הזוהר, שהספירות הקודמות, הם לא היו מתוקנים בזכה ונקבה, שזה נקרא עולם התיקון, שיהיה זכה ונקבה, כן, הספרד הצנועות הקרא לזה מתקלה, משקל, איזון מסוים של זכה ונקבה,
ובגלל שזה לא היה, אז מתו, והשמיני שיש לו כבר אישה, אז בגלל זה הוא לא מת. אז זה דיוק אחד במבנה של הפסוק שרואים בו שבעה ושמונה, אז בגלל זה אריזל קודם כל מסביר את השבעה, שזה ספירה שבעת הספירות, ואחרי זה השמיני הוא כבר יהיה עולם התיקון, הוא כבר יהיה עולם הברודים, כן, עולם האצילות. אז, ועכשיו, איזה הם השבעת הספירות? אז משום מה, יש לו, אני לא יודע בדיוק הסיבה לזה כרגע, אבל משום מה יש לו סדר מאוד מסוים לספירות האלה. יש לכל הדברים האלה סיבות שאני לא זוכר. ותחת, בדרך כלל השבע הספירות צריכים להיות חסד, גבורה, תפארת, נצח, עוד יסוד, מלכות. ועכשיו הוא, קודם כל, התחיל ספירה אחת לפני החסד, הוא התחיל עם הדעת, שהיא ספירה מעניינת שצריך לדון בדיוק מתי אנחנו החלטנו לקרוא על הדעת ספירה ומתי לא. אבל הוא התחיל עם הספירה שנקראת דעת. ובגלל שנשאר לו עכשיו יותר מדי ספירות, אז הוא חיבר נצח ועוד, הוא חיבר לספירה אחת, שזה אנחנו עושים הרבה פעמים. אנחנו אומרים נצח ועוד, הם נקראים תרי פלגי גופה, שתי חצאים של גוף אחד, ואנחנו אומרים הם רק ספירה, כמו ספירה אחת. יש לפעמים שמות שאנחנו סופרים, נגיד, בדרך כלל, כשאנחנו סופרים את שמות הספירות, אז אנחנו אומרים, יש לפי מספר מסוים, שבעה שמות שאינם נמחקים, ואנחנו אומרים, מי זה הנצח והעוד, הם שניהם נקראים צבאות, שיש להם, הם משתתפים בשם אחד, כן? שזה, יש לזה כל מיני עניינים, אבל זה, לפי מה שאנחנו רואים פה, לפחות בסיפור של השפירה, הוא מסתכל עליהם ככה, הוא מסתכל עליהם כעל ספירה אחת, על שבע הספירות, כלומר, שבעת המלאכים שהלכו בארץ אדום, הם דעת, חסד, גבורה, תפארת, נצח והוד, יסוד מלכות, אוקיי? אז ככה. והנה, אז עכשיו הראשון, הוא קראו לו, איך קראו לו? בלה בן באור, כן? והוא אומר, אז לפי הסדר, אז הוא ראשון כנגד הדעת. ונודע מה שאמרו חזל, הוא מביא חזל, הוא מציין לזה איזה תרגום, אני לא בדקתי את זה, שהם אמרו משהו מעניין, שבלה הוא בלעם. כן, בלה יש לו שלושה אותיות מהשם בלעם. אז בוא נסתכל אם יש לזה איזשהו, אני לא יודע איך כן, חזל, אני רואה שבן עזרא כבר חולק על זה, אז זה מדרש שמובא, שבלה היה בלעם הארמי. איך יכול להיות שהוא ארמי? הרי בלעם הוא לא מאדום בכלל, לא יודע. אבל ככה יש מדרש, ואצל אריזל, המדרש הזה לא צריך להיות כפשוטו שבלע הוא באמת היה בלעם, כן? אז הפוך, אצל אריזל, יש לו את אותו הנשמה, או כאילו, פה אנחנו כבר לא מדברים בכלל על בני אדם, כן? בכלל, כנראה שהיו כאלה אנשים, בלע וכו', אבל אנחנו בכלל לא מדברים עליהם, אנחנו מדברים על ספירות שקדמו לעולם האצילות. והספירה הראשונה, אנחנו קוראים לו בלע, ואנחנו רוצים לראות מי זה, כלומר, מאיזה בחינה הוא, אז אנחנו מביאים שחזל אומרים, וכנראה שזה הפירוש שלו למדרש הזה, כן? שהוא בלעם, ומה הכוונה, ומה אני לומד מבלעם, מזה שהוא בלעם? כבר הדיחו בשאר הפסוקים, אנחנו למדנו בינם בלעם, שאמרו רבוסנו שלא קם בישראל, יש מדרש כזה, כן? שכתוב שלא קם בישראל כמשה, אבל באומות קם, ומענו בלעם, שלא קם נביא, אבל כבלעם כן קם, כן, וזה מדרש באמת ברבה, והרבן, ויש כאלה שהם יהיו מאוד לא מרוצים מהמדרש הזה, אבל האריזל היה דווקא כן מרוצה, אבל הוא פירש את זה בצורה שלו. כי כמו שמשה רבנו היה בחינת הדעת העליון, וזה המצד הבא, וזה צריך לדייק לפי המבנה הזה, אם הוא מתכוון לדעת הזה, אנחנו לומדים הרבה כמה ימים, שהבחינה של משה הוא הדעס, אבל ואיזה דעס הוא, בוא נדלג על הפירוט הזה, הוא דעס של זה המצד הבא, וכן בלעם היה הרע שבמשה, והיה כנגדו הדעת הקליפה, ולכן אמר בו ויודע דעת עליון. אז הוא, יש לו פתרון פשוט להקבלה הזאת של בלעם ומשה, וזה שיש בכל דבר שתי צדדים, יש צד הרע וצד הטוב, והבלעם הוא בדיוק אותו בחינה כמו משה, אלא שהוא בצד הרע. באמת שכאשר מסתכלים על זה במבט של הדרוש הזה, שזה דרוש השבירה, שזה מה שאנחנו מכנים השורש של הרע, כן? אחרי זה כשהוא ימות, זה נקרא רע. אז אנחנו מאוד מתאים, אנחנו אומרים שבלעם הוא בלע בן באור,
כן, שגם בלעם בן בואז, בלעם בן בואז, זה הרעיון, והוא הדעת של השבירה, כן? שזה, האמת שהדעת של, של משה, של התיקון, הוא אותו דעת של השבירה, רק שנתקם, כן? זה בדיוק אותו חומר, אפשר להגיד שזה עשו מאותו חומר של משה. ולכן אמר בו ויודע דעת עליון, זה הפסוק של בלעם, שהוא יודע דעת עליון, בגלל שהוא הוא הדעת של, ה, של השבירה. אז זה הראשון. השני הוא יובב בן, בן זרח, והוא החסד, ולכן נקרא בן זרח, יחסד נקרא אור כנודע, אני לא כל כך יודע, יודע למה, אבל זה, זה נשמע מובן שחסד יהיה נקרא אור. אז יובב, יש לו דרושים יותר מפורטים על, ה, על הדברים האלה, אבל פה זה השני, זה חסד, וחושם זה גבורה, שם סוד, כן, חושם מארץ התימני, חמש גבורות, אנחנו יודעים שיש חמש גבורות, כן, גם, יש גם חמש חסדים, אבל בסדר. ולכן חושם אוסטיות חמש. הוא אומר עוד, עוד רמז, בני ראשי תיבות חושם מארץ התימני זה חמה, וסופי תיבות זה מיץ, כן? ממיות, כן. וזה סוד, כי מיץ חלב יוציא חמה, זה פסוק, כן, הוא כבר שואל שיש בחמה עוד א', אבל טוב, לא נורא. ומה הכוונה מיץ חלב יוציא חמה? כן, מהמיץ של החלב יוצאים חמה. אבל האריזה מפרש את זה, שם בחינת הגבולות, שמעניין אדם המתהפך לחלב וחמאה, בדדי האישה, להניק את הולד, ביותו מוצץ אותם. אז הוא, זה קצת דרש הפוך, כן? זה, זה נשמע מאוד מולץ מה שהוא עושה פה, והוא כנראה יש לו איזשהו טעם לדבר הזה. כי הרי חלב זה, זה, זה לבן, חלב צריך להיות חסד. ואנחנו למדנו במסכת נידה, שחלב נוצר מדם, כן? אנחנו אומרים, בגלל שהם ראו שאישה שיונקת, שמניקה, אין לה דם נידה, אבל יש לה חלב, אז הם שיערו שהדם של הנידה, זה מה שמטפך איכשהו לחלב, זה נקרא דם נעקר ונעשה חלב, ומזה יוצא, יוצא להריז על שחלב זה לא באמת, זה משהו שהתחיל בגבורות, שהתחיל בדם, שדם זה אדום, שדם, שמראה גבורות, שכל כל המלאכים האלה, כן? זה באמת היה המדרש של הזוהר. הם הלכו בארץ אדום, כן? בארץ האודן, בארץ הגבורה. ואחרי זה, זה יכול להיות, כשזה נעשה חלב, זה כבר תיקון של זה, כן? זה כבר מיץ חלב יוציא חמה. והוא אומר שזה, יש לו רמז כזה יפה, שחושה מארץ נימני, זה מיץ וחמה, שהמיץ של החלב, כאילו, חמה זה אולי אפילו יותר טוב מחלב, אבל הוא כאילו מתרגם מיץ המציצה, שהילד מוצץ את, ה, את האישה, לא יודע, זה לא הפשט של מיץ חלב, אבל בסדר. זה, וזה כאילו הגבולות שנתפכו לחלב בעניין של החושה מארץ תימני. אוקיי. אז זה לקשר את, ופה הוא מדלג, הוא אחרי זה יחזור לתפארת, והנצח עוד אני לא זוכר שהוא בכלל מדבר עליהם, אבל הוא מדלג עד שאול, כן? ואנחנו חוזרים. אפשר ללמוד את כל הפרשה לפי הסוד ולמצוא את כל המקומות, אבל אנחנו קוראים רק מה שכתוב פה. אנחנו אומרים שיש בלה שזה דעת, יובב חסד, חושם, אמרנו גבורה, אז צריך להיות הדעת בן בדעת, צריך להיות תפארת, כן? ויש לו על זה פירוש אחרי זה. אחרי זה סמלה. צריך להיות נצח והוד, כן? החמישי. ואז שאול מרחובות הרהן זה היסוד, זה השישי, ואחרי זה בעל חנן זה המלכות. כן? אני אקרא את התואר שלו על שאול ונפסיק עם זה. ושאול מרחובות הנהר הוא היסוד, ותם היותו נקרא שאול. מה נקרא שאול? אז אריזל חושב שזה אותו רעיון של שאול המלך, כן? שאול מרחובות הנהר, היה לו אותו שם של שאול, מלך ישראל. שהוא המלך הראשון לבני ישראל באמת, כן? לפי פירוש מסוים. אם אנחנו מניחים שהמלך הראשון לבני ישראל הוא שאול, ולא משה, כפי שאחרים מפרשים, אז צריך להיות איזשהו קשר בין זה. והוא אומר, כשעל שאול נאמר והוא נחבר לכלים, כן? כאשר ביקשו למשוח את שאול, אז הוא היה מתחבא בין הכלים. בריזל יש לו פירוש מאוד יפה על זה. הוא אומר, מה לעשות זה? כמו שהתבאל לכמן, כאשר נשברו שבע הכלים של אלה המלאכים, נסתלקו מהם כל האורות ועמדו בעולם האצילות.
והכלים ירדו בעולם הבריאה. אז אנחנו למדנו מה זה, מה זה נלמד, כן? לא למדנו. נלמד שמה זה נקרא שבירת הכלים, מה זה נקרא מיטת המלאכים, כמו בכל מיטה, הנשמה מסתלקת, ואולי אל אלוהים אשר נתנה, כן? אז האורות נשארו בעולם האצילות איפשהו, והכלים, הגוף, ירד לעולם הבריאה, וזה נקרא מיטה, אבל זה לא ממש מת, ולא נשאר בתוכם, אז לתי רפח ניצוצות, כן? 288 ניצוצות, להחיותם חיות מצומצם עד שיתוקנו, מה שאנחנו מכירים בתור רפח ניצוצות, שזה יש על זה, להמשיך דירוש מאוד ארוך להסביר למה זה בדיוק המספר הזה, ומה הכוונה בזה, אבל זה, ההוורד שלהם זה שהגוף שמת, יש לו גם קצת אור בתוכו, כלומר עכשיו כשאתה מסתכל בעולם הבריאה, כשאתה רואה את הכלים השבורים, יש בהם קצת אור, שזה נקרא רפח ניצוצות. אז זה באופן כללי, בכל שבעת הערות יש רפח ניצוצות, ואמנם בכלי היסוד נשאר בו עוד בחינת אור אחר, זולת בחינת הרפח, כדי להחיות משם ולהעיד בכלי של המלכות, לפי שהיא לת לה מגרמה כלום. אנחנו למדים אחרי זה, וכבר למדנו בעולם העקודים, שהמלכות נקראת לת לה מגרמה כלום, ומכל מיני סיבות, המלכות אין לה אור בכלל של עצמה. באמת שאלה איך היא נשברה, אבל בסדר, זה נגיע לזה. יש באמת מקומות שהרי זה למה שהמלכות לא נשברה. אבל פה אומר שהיא נשברה, אבל האור שלה, גם האור הזה, שזה אור של בחינת רפח ניצוצות, שמחיה את הכלים בשעת השבירה, אין לה מלכות משל עצמה, אלא, כמו תמיד, היסוד, יש פה עוד אור כפול, כן? זה העניין של לחם משנה. כמו ביום שישי יש שתי פעמים מן לחיות, לחיות את השבת, כן? שזה המלכות. זה מקביל לאותו רעיון. היסוד יש לו עוד, חוץ מהרפח של עצמו, יש לו גם אור שמחיה את המלכות, שהוא נותן אליה. ובחינת האור הזה נקרא שאול המלך, וזה נקרא שאול המלך, ולכן זכה למנוחה, אם שאינו מזרע דוד, לפי שכוונתו הייתה להעיר ולהחיות אז אל המלכות. אז שאול המלך הוא כאילו יש לו מלכות שאולה, כן? יש לו מלכות, אבל המלכות הוא בפיקדון אצלה. הוא אמור לתת את זה לדוד שזה המלכות, אבל הוא עדיין יש לו את האור הזה של היסוד, שאול שייך ליסוד, כי הוא מזרע בנימין, שהוא סוג של יוסף וכו'. וזה נקרא שאול המלך, ולהיות כבשר הכלים לא נשאר בהם רק רפח, בכל היסוד נשאר בו עוד אור נוסף, הנזכה להעיר על המלכות, כן? אז יש לו אור כפול יותר משאר הכלים, לכן אמר לה שיהיה נכבה אל הכלים, כן? מה זה אומר שיהיה נכבה אל הכלים? להיותו שם זמן מיטת המלאכים ושבירת הכלים היה ראוי שיסתלק משם, לכן אם ידעתו אשר אותו שם הוא כאיש הנכבה תוך כלי, הוא שלא יתקלה עניינו ויסריעו גם הוא משם, כן? זה אומר הוא צריך להתחבא, כי יש לו אור שלא מגיע אליו, כן? הרי לכולם יש רק אור אחד ולא יש שתי אורות, אז הוא מתחבא בתוך הכלים, כן? זה, שאול זה האור שמתחבא בתוך הכלים בשביל להחיות את המלכות. אז זה הפירוש של אריזה למושג שאול נכבה על הכלים. והוא מקשר את זה עם שאול מרחובות הנהר, שהוא היה המלך של בני אדום, אבל הוא טוען שזה אותו דבר כמו שאול מלך ישראל. אוקיי, אז זהו. אנחנו נמשיך לשאר המלאכים. תודה. תודה רבה. תודה לך.